המרחק שהשלים בריצה הישראלי קובי אורן ב-54 יממות רצופות של תנועה בלתי פוסקת באיטליה, והפך לישראלי הראשון בעולם שמשלים את המרחק ההיסטורי הזה. עכשיו הוא נמצא בימי התאוששות מהריצה, הוא עושה את זה במילאנו, מצטרף אלינו משם. שלום קובי. שלום לך, אני לא הישראלי הראשון שעושה את זה, אני האדם הראשון שעושה את זה. אין אף אדם שרץ את המרחק הזה. תראה, אני רואה אותך עכשיו בזום, לא נראה לי שהספקת לאכול הרבה בימים האלה, והוצאת המון אנרגיה, אז איך עושים את זה? תראה, זה נכון שכל יום של ריצה אתה מוציא בסביבות 10,000 קלוריות, כל יממה, ולכן אתה יכול לאכול מה שאתה רוצה. אני באמת גם איבדתי הרבה מהמשקל שלי, למרות שהקפדתי לאכול לפחות כל חצי שעה, אבל אין יכולת אנושית לאכול את כמות הקלוריות שאותה אתה מאבד. והרעיון מאוד חשוב לי לומר במרוץ הזה, הוא העובדה שעד היום המרוץ הארוך עלי אדמות המדוד היה 5,000 קילומטר, ואני עשיתי אותו ב-2018, וכל מי שעשה את 5,000 קילומטר אמר לי בעצם אי אפשר לעבור את המרחק הזה. 5,000 קילומטר זה גבול היכולת האנושית, ואני באתי ואמרתי בואו ננסה לארגן תנאים, ונראה אם אפשר לעבור את זה, לא רק בקילומטר, אלא במרחק ב10%. בהתחלה אמורים להיות איתי עוד 5 משתתפים, שהם אנשים שעוסקים בחצייה של יבשות, אנשים שחצו את ארצות הברית או את אוסטרליה, אבל הם לא יכלו להתמודד עם הרעיון. חשוב להבין שהרעיון הוא של מסלול שאיגוד האתלטיקה האיטלקי, בהכרה בינלאומית מדד, מסלול מעגלי של 1,315 מטר, שאותו אתה רץ עם שבב על הרגל ועובר שטיחי מדידה, ולכן המסלול מוכר, וההישג מוכר. אף אחד לא יכול לומר לי, לא רצת את המרחק המדויק, רצתי את המרחק המדויק, 5,500 קילומטר, בין האנוש הראשון שחצה את הגבול של 5,000 קילומטר. רגע, אז זה לא חוצה הרים וגבעות ונופים מרהיבים? לא, לא, לצערי הרב, או לשמחתי הרבה, המרוץ הזה הוא מרוץ מנטלי. אני פסיכולוג קליני, העשייה שלי היא עשייה של התעמקות פנימה, זה גם הספר שאני מוציא בקרוב, הוא נקרא ריצה למרחקים עמוקים, והרעיון פה הוא היכולת שלך להתמודד מנטלית. המסלול הוא מסלול מעגלי, כאמור מדוד, 1,315 מטר, שאני רצתי מעל ל100 קילומטר, במילים אחרות רצתי 2.5 מרתונים ליממה במשך 54 יממות, כדי להיות בין האנוש הראשון, שהוכיח שבעצם הגבול הזה של 5,000 קילומטר הוא גבול שאנחנו בני אדם הצבנו לעצמנו. באיזה קצב רצים את המרחק הזה? מה אתה אומר? באיזה קצב רצים את המרחק הזה? תראה, יש פער מאוד גדול בין קצב ברוטו לקצב נטו. הקצב נטו שלי שרצתי היה בין 6 ל-6.5, אבל אני אכלתי ואני עצרתי להחלפת ביגוד ולשירותים, אז הקצב ברוטו יוצא אחר לגמרי. אבל הרעיון המרכזי של כל יממה שלי, כל 24 שעות, בין 20 ל-21 שעות של תנועה, ובין 3 ל-4 שעות של תחזוקה של הגוף, של שינה, כל זה במשך 54 יממות. טוב, אני רצתי הכי הרבה, 42 קילומטר ו-195 מטר. מדהים. ה-195 האחרונים היו הכי קשים, אבל לא נראה לי שאני אשאף להשיג את מה שאתה עשית. תודה ששוחחת איתנו, ובאמת כל הכבוד, שפו גדול, קודוס, ואנחנו